ויהי ביום השלישי, ותלבש עשה המלכוס ותעמול בחצר ביס המלך הפנימיס, נוחר ביס המלך והמלך יושב על כיסא מלכוס וביס המלכוס, נוחר פסח הבויס. ויהי חירוס המלך אז אסתר המלכו, עומדס וחוצר נוסו חן בינור, ויושת המלך לא אסתר, שרבית הזור אשר ביותו, ותקרא אסתר ותיגע בראש השרבית, ויאמר לו המלך מלוך אסתר המלכו, ומבקוש עושך, על חצי המלכוס ונוסן לוך, ותאמר אסתר עם על המלך תור, יבוא המלך ומון היום אל המשתה אשר עושיסי לו, ויאמר המלך מרו אסמון לסוס אז דבר אסתר, ויבוא המלך ומון אל המשתה אשר עושיסו אסתר, ויאמר המלך לא אסתם במשתה היין מה של עושר ונוסן נוח ומבקוש עושך עד חצי המלכוס וסיוס, ותן אסתר ותאמר שווה לא עושי ובקוש עושי, אם מוצא עושי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב לא עושה איזה שווה לא עושי ולעשות איזה בקוש עושי, יובו המלך והומון אין להם ישתה אשר הוא עשה אלוהם ומוכו עשה כדבר המלך, ויצא הומון ביום ההוא שומח וטוב לב וחירוס, הומון אס מרדכי בשער המלך ולא קום ולא זום ממנו, וימולה הומון על מרדכי חיימו יספק הומון, ויבוא אל ביסו וישלח ויבוא יחסו עבור וזה ששתו, ויספר לו הם הומון אס כבוד אשרו ורוב מונו ואס כל אשר גידו לו המלך ואס אשר ניסו על עשורים עבדי המלך, ויאמר המון אף לא הביאו אסתר המלכו עם המלך אלה משתי אשר עושו סוקים עושי וגם למוחו אני קורא לו עם המלך, וכל זה איננו שווה לי בכל עיס אשר אני רואה סמרדכי היהודי יושב בשער המלך, ותאמר לו זרש אשתו וכל אבו יעשו עץ גבוה חמישים עמו, ובבוקר אמור למלך ויסלו עץ מרדכי עלו ובוא עם המלך אל המשתה שומח, ואיתה עבד ובו לפני המון ויעשו עץ.